היי חברים, ברוכים הבאים שוב. עכשיו אנחנו בחלק השני של הסרטון של להזמין מקום לינה. אוקיי, בחלק הראשון או בסרטון הראשון דנו באתר שנקרא Airbnb, אתר שמציע את המלונות, את המקומות לינה הכי זולים האפשריים. סתם בחרנו באקראי מקום ב-46 שקלים ללילה, קיבלתם בו מיטה זוגית, מקלחת ושירותים, חדר פרטי, מטבח היה שם גם, פשוט נהדר. עכשיו אנחנו הולכים לרמה יותר גבוהה, זאת אומרת אם אנחנו רוצים להזמין בית מלון או צימר. מה זה צימר? צימר זה בוודאות שאתם מקבלים או גסט, נו, או לינה וארוחת בוקר, שזה, ואז אתם מקבלים חדר עם מקלחת ושירותים, וזה מאוד נפוץ בצרפת, באוסטריה, בגרמניה, בחלק גדול ממדינות אירופה. או שאתם מקבלים דירה שלמה מאובזרת עם כמה חדרים, אם אתם באים יותר מזוג או גם רק זוג ואתם רוצים להכין לעצמכם את האוכל, אז אתם תבחרו בדירה שיש בה גם מטבח ואין ארוחת בוקר ואתם מכינים לעצמכם את כל הארוחות. אני באופן אישי מאוד אוהב את האופציה הזאת, והאופציה הזאת זה בדרך כלל יכול להיות במקום שגרים בו, גרה בו המשפחה הספציפית שמזכירה, או שיש להם מלון דירות כזה עם 4-5 או קצת יותר דירות, או קומפלקס של דירות יותר גדול שיש 15-20 דירות. הכל משתנה. עכשיו, איפה אנחנו מוצאים את זה? יש כמה וכמה אתרים שבהם אפשר להזמין, די מתחרים ביניהם, די דומים המחירים. אנחנו ניכנס רק לאחד מהם, אולי הוא אתר הדגל, האתר הכי אמין, אני לא בטוח לגבי העניין הזה, אבל אני אקח אותו כמודל. הוא נקרא בוקינג, אני לא יודע, סביר שחלק גדול מכם שמע עליו, אבל יש עוד אתרים כמו הוטלס ואקספדיה ועוד ועוד אתרים שדרכם אפשר לבצע הזמנה, והם רובם ככולם נותנים את אותם אפשרויות. כדאי לבדוק את המחירים ביניהם. אני תוך כדי כניסה לבוקינג אני אגיד לכם מה כדאי לעשות, זה טיפ מצוין שיוזיל לכם את המחיר. אז בואו נצא לדרך. אוקיי, אז כאן למעלה אתם רואים את הסמן שלי, נכון? אני כותב בעברית אפילו, אני לא אזיץ, סליחה, אני כותב בוקינג. אתם יכולים אחר כך לשמור לכם את זה ב... מה עשיתי פה? רגע. הנה הוא כבר מצא, זה אחת האפשרויות החביבות על המון אנשים כנראה מחפשים. ואנחנו ניכנס לבוקינג. אתם רואים? ככה הוא נקרא. אל תיכנסו למודעה, תיכנסו מה שפה מתחת, מה שאני מראה לכם עכשיו, www.booking, אוקיי? ניכנס אליו. והנה אנחנו בתוך האתר, כך הוא נקרא, booking.com, אתם רואים את זה פה. דרך אגב, אפשר לכתוב בו גם בעברית, יש לו ממשק ידידותי, אומר לי ברוכים השבים, יופי. עכשיו אנחנו פה רושמים את היד, אתם רואים איפה אני? אני רק אגדיל את זה. נמשיך עם הסלובקיה שלנו, סלובקיה סליחה. הנה הוא כבר יודע לפי אותיות הרישיונות, סלובקיה. עכשיו גם כאן הוא שואל אותי מתי צ'ק אין. אז פה אני רושם צ'ק אין ופה צ'ק אאוט, אוקיי? וכאן יש לוח שנה, אני בוחר, בואו גם ניקח נגיד את מאי, מ-9 במאי, אתם רואים זה, הוא כבר יודע איזה יום זה, וצ'ק אאוט,
נגיד גם במאי עד ה-12 למאי, מ-9 עד ה-12 במאי. שואל אם מטיילים למטרות עבודה, כן או לא, זה לא עניינו. כאן אתם רושמים כמה אנשים, מבוגרים, כמה ילדים. נגיד שיש שני מבוגרים, בסדר? שימו לב, זה חשוב, כי לפי זה הוא יעשה את החיפוש עבורכם. עכשיו אני לוחץ על חיפוש. אוקיי. עכשיו יש לנו כאן גם אפשרות למסננת. הנה המסננת. מה התקציב שלכם? כמה אתם מוכנים לשלם ללילה? ואיזה דברים אתם must מבחינתכם ש... אתם רוצים שיהיה לכם בחדר, ואיזה מתקנים אתם רוצים שיהיו לכם בחדר. אתם רואים? אתם יכולים למקד בצורה הזאת את החיפוש. אני אסתפק, בוא נגיד שאנחנו רוצים, כיוון שאנחנו מחפשים בזול, אז יש לנו בין 0 ל-200 שח ללילה, יש לנו 1454 מקומות, בוא נלך על זה, נסמן, והנה הוא כבר מחפש. וכבר מתחיל לתת לנו אופציות. עכשיו, אני רשמתי כאן סלובקיה. אם אתם יודעים, החלטתם על מקום ספציפי שאתם רוצים להיות פה בו, בתוך סלובקיה, זה יותר טוב. בואו נעשה את זה. כי כאן הוא זורק אותי, למרות שאת את מה שאני רוצה להראות לכם את הרעיון הכללי, אז אפשר לעשות גם על סלובקיה באופן כללי, אבל אם אתם יודעים על מקום ספציפי, אז כמובן שזה יהיה יותר ממוקד. עכשיו תראו, כאן אתם יכולים, כאן קיבלנו את כל, בעצם את כל המקומות בסלובקיה בטווח המחירים שרשמנו. לשלושה לילות, מה רשמנו? מ-0 עד 200 ללילה, נכון? עכשיו כאן אני יכול לבחור, רגע אני אגדיל. הדירוג של למיין את זה לפי הדירוג של האורחים, זה בעיניי הדבר, הפרמטר הכי חשוב, זה האנשים שהיו בדירה נותנים לה ציונים בכל מיני פרמטרים, וככל שיש לדירה יותר ציונים, יותר כאלה שדרגו אותה, זה יותר טוב מבחינתי. בוא ניכנס לפי דירוג האורחים, אני מסמן כאן כל הסוקרים. אוקיי, יש כאן אופציות למטיילים יחידים, זוגות, אני שואל, רוצה את כל הסוקרים, ואז הוא נותן לי דירוג מהמקום עם הציון הכי גבוה, אתם רואים ציון 10, שזה די נדיר, ויורד כלפי מטה, יש פה, הנה, עכשיו 9.9, אני ממליץ לקחת מקומות לא פחות עם ציון של 8, שוב תלוי איפה, כן? אבל בשמונה, שמונה וחצי, לא להתפשר על פחות מזה, ומוצאים מקומות מעולים. לא תמיד גם יש קורלציה בין הדירוג למחיר. יכול להיות מקום עם ציון מעולה, והמחיר שלו לא יהיה כל כזה יקר. הנה תסתכלו פה, המקום הראשון, בלני סטודיו, זה דירות, דירות שמזכירים. וכנראה אנשים חושבים שהעלות פר למקום, פר מה שהם מקבלים, זה מאוד משתלם. אוקיי? אבל בואו נלך על דירה. הנה, זדיר. קיבל גם כן ציון יוצא מן הכלל. ואנחנו נכנסים פנימה. אוקיי? אני לוחץ על זה. אוקיי, אז כאן יש לנו תמונות של המקום. כאן ישר קופץ
חוות דעת, יש לנו פה במקרה מישהו מישראל שהיה שם שפרסם חוות דעת, אז ישר קופץ לך פרסום בישראל בעברית, אוקיי? אז כאן יש תמונות, כאן יש סיקור של המקום, כאן זה נותן את הפרטים של מה שביקשתי, מ-9 במאי עד 12 במאי. הם כותבים שאין להם זמינות בתאריכים האלה, אתם רואים? אם אין זמינות אז אנחנו לוקחים מקום אחר. בואו נצא החוצה. הנה, קח את המקום הזה. גם זה אותו רעיון. אתם רואים, יש תמונות. תמונות וסיקור של מקום האירוח. איפה הוא נמצא, מה הוא כולל. בואו נרד למטה. עכשיו, אתם יכולים לראות כאן מה האפשרויות במקום האירוח הספציפי הזה, מה האפשרויות. יש דירת סטודיו, שיש בה במקרה הזה מיטה זוגית גדולה אחת, חדר רחצה פרטים, אתם נכנסים לדירת סטודיו, אתם בדיוק רואים אותה, איך היא נראית ואיזה מתקנים יש בחדר, אתם רואים? איזה גודל החדר, ואתם יכולים לעבור בין התמונות ולראות, גם כן נראית דירה אחלה, גם יש לול. ואם אתם רוצים, אתם יכולים להזמינו עכשיו. שימו לב שמדי פעם הם דוחפים לכם כל מיני דברים, כי הם רוצים תזמינו, הם יכתבו לכם נותרה רק דירה אחת, או מבצע חכם להיום. יעני, אם בחרתם בזה לא יצאתם פריירים, עשיתם את הדיל של החיים שלכם, אוקיי? אז זה כל מיני טריקים שלהם. שימו לב, אפשרויות ביטול בחינם של ההזמנה, זה יתרון גדול שיש בבוקינג. ממש לפני היום, מתי הזמנו? בתשיעי? טוב, כאן הם אומרים חודש לפני, אבל יש מקומות שאתם יכולים לבטל את ההזמנה ממש יום לפני, תשימו לב לדברים האלה. עכשיו, הדירת סטודיו עולה 304 שקלים, יש להם גם דירה שלמה עם טרסה שהיא מתאימה, שימו לב, הדירת סטודיו מתאימה לשני אנשים, הדירת טרסה מתאימה לארבעה אנשים, והיא עולה לכל התקופה, לכל השלושה לילות, אתם מכירים מחירים כאלה? 548 שקלים, זה הכל, סך הכל. וגם כאן אפשר להיכנס ולראות מה יש בדירה, תראו איזה יופי. ראינו, יוצאים. מה עוד אני רוצה להראות לכם פה? אני רוצה להראות לכם את החוות דעת, אתם רואים כאן, אני פה. יש כאן את הממוצע ציונים של כל הפרמטרים האלה שנמצאים כאן. ואם אתם רוצים להיכנס לחוות דעת, אתם פשוט לוחצים על היוצא מן הכלל הזה. וכאן למטה מתחילים לראות את החוות דעת. אתם רואים, מישהו היה מישראל ונתן חוות דעת. ואם אתם רוצים, המשיכו לקרוא עוד. לא, זה לא זה. איפה זה החוות דעת? תכף נראה. הנה זה כאן, צפו בכל חוות הדעת המאומתות. אתם רואים, יש את הראשונה, למה זה לא נותן לי את כל היתר, אני לא יודע. בעיקרון אתם אמורים לראות, רגע. עכשיו אני הבנתי, אני ביקשתי, הוא שואל באיזה שפות אתם רוצים את החוות דעת, לכן זה הציג לי רק בעברית, אז אם אני מוריד את הסמן, אז זה ייתן לי, אתם רואים גם באנגלית.
the apartment is really a jewel, very comfortable and warm, located not far from Jasna and well connected by highway. בקיצור, חוות דעת מפה עד להודעה חדשה, כדאי לקרוא אותם, לראות מה החסרונות, מה היתרונות, אוקיי? ולפי זה לגבש את הדעה. עכשיו, זהו, זה הבוקינג. כאמור, כמו הבוקינג, יש עוד אתרים כאלה שאמרתי לכם את השמות שלהם, הוטלס, אקספדיה ועוד ועוד חברות כאלה שפחות או יותר עושות את אותו דבר. בוקינג מאוד אמין לכן וגדול, ולכן בחרתי בו בשביל לעשות. בוא נגיד שאני עד היום בשנים האחרונות הזמנתי מבוקינג, אבל מה שאני רוצה לתת לכם זה טיפ נוסף, שלאחר, נגיד, יש לכם את המקום הזה, כן? בואו נצא מזה רגע. יש לכם את המקום הזה, תעתיקו את השם שלו, דום קונסר, תעשו עתק ו תיכנסו, תכניסו אותו לחיפוש. הנה, חיפוש בגוגל. עכשיו, כמובן שהדבר הראשון שאתם תקבלו זה את בוקינג, כי בוקינג משלמים בשביל זה. אבל מה שאני רוצה להגיד לכם זה שאתם יכולים להגיע לדירה בכוחות עצמכם ואז לבדוק את המחיר. אותו דבר גם על בית מלון, פה במקרה זה דירת נופש של אנשים פרטיים, אבל אם זה בית מלון, אתם מקישים את השם שלו ומקבלים את המתקשרים אליו, שולחים לו מייל ושואלים כמה עולה לילה. לפעמים המלון, הפנייה ישירות למלון תעלה לכם פחות, כי המלון, מה קורה? הוא משלם עמלה לבוקינג, משהו כמו 25% על כל הזמנה. אז שווה לו לקחת מכם את ההזמנה ישירות. אתם מבינים? אז זה טיפ מאוד מאוד חשוב. אתם יכולים לעשות בבוקינג, אבל תבדקו גם דרך המלון עצמו אם המחיר לא יותר בזול. מה שבוקינג כאמור מאפשר זה ביטול ממש ברגע האחרון, אפשרות להחלפה, אם יש בעיות הם פותרים לכם את זה דרך השירות לקוחות שלהם, ובאמת אתר אמין מאוד. זהו, אני בזה ממצה את הנושא של הזמנת לינה. אם יש לכם שאלות אתם מוזמנים לכתוב אותם בתחתית של הסרטון ביוטיוב, אתם יכולים להירשם כמנויים ולעקוב אחר כל הסרטונים. ובעיניי אני חושב שמציתי את הנושא הזה, אבל שוב, אם יש לכם שאלות תשאלו, אז תיתנו לי עוד כיוונים שאני יכול לחפש ולהעמיק לפי השאלות שלכם. אז בינתיים תודה על הצפייה, עד הסרטון הבא, להתראות, ביי.